אני רוצה שכל מי שמתעסק בעולם הנדל"ן יבין איך הוא יכול להשתמש בדבר הזה שנקרא AI. הרבה מדברים ובפחדים גדולים שיחליף אותנו. אני לא חושב שהוא יחליף אותנו כל כך מהר, אני חושב שהוא יחזק אותנו, יבנה אותנו, וייתן לנו באמת היכולת להגיע להרבה יותר. אני אצטרך אנשי מחירות בעוד 5 שנים. מה קורה חברים? ברוכים הבאים לפודקאסט של סלע שקד. אני תום שקד, חלק מבעלים של החברה. אם אתם יזמי נדל"ן, מנהלי שיווק, מנהלי מחירות, התוכן הזה הוא בשבילכם. היום אנחנו מארחים את גיא מיזינסקי. גיא הוא בעלים של חברה טכנולוגית שיודעת לתת פתרונות AI ואוטומציה. אנחנו משתמשים בה היום במגוון פרויקטים שאנחנו מוכרים בארץ. המון תובנות על כל הנושא של שיווק AI בנדל"ן. תישארו איתנו. בוקר טוב גיא, מה נשמע? בוקר טוב תום, מה שלומך? בסדר גמור, בסדר גמור. אז אנחנו החלטנו לעשות איזשהו הנגשת מידע נקרא לזה, או יותר נכון איזשהו שירות לציבור, במשהו שאני בטוח שיעניין את כל מי ששומע אותנו, אם זה ברכב בדרך למשרד, ואם זה בג'וגינג של הבוקר. יש את העולם הזה שנקרא AI. שמעת עליו? כן, זה מין כזה שם שחוזר, וכמעט בכל מקום אתה פוגש אותו, אבל כולם יודעים מה זה אומר? אז בואו נתחיל בהצגה קטנה, כי זה בעצם הפרק הראשון. מי שככה מצטרף אלינו, זאת הפעם הראשונה שאנחנו עושים את זה. אני חושב שאגב, זה הפעם הראשונה שיש איזשהו דיבור על AI ונדל"ן בפודקאסט, משהו שבאמת יכול לתת ערך לאנשים שעושים את זה, והלוואי והייתי יודע את זה גם לפני. אז אני תום שקד, אני בעלים של חברה שנקראת סלע שקד, שותף שלי זה דותן סלע, מפה הגיע סלע שקד. אני בעלים של החברה הזאת ב10 שנים האחרונות, הקמנו אותה. אנחנו בעצם עושים שיווק ומחירה של פרויקטים בכל הארץ, בפריסה ארצית. אלפים של דירות עברו אצלנו. אני נשוי ואב טרי בקרוב מאוד. המון מזל טוב. בן זכר, תודה, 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 תודה. אשתי נוני, מתרגשים ממש. זה הייתי אני. בוא נשמע עליך, גיא. אז אני קוראים לי גיא, ושם המשפחה שלי הוא מיז'ינסקי, ככה הגיע גיא מיז'ינסקי בעם. כך זה השילוב. אני אהבתי את הפיצוח. כן, פיצוח גאוני לשם של החברה. יש לנו גם עוד שם, נקרא סיטי גרופ, שככה אני קורא לצוות שלי, כי אני מוצא את עצמי בעיקר מרצה, בעיקר מדריך, בעיקר מייעץ, בעיקר מאפיין, אסטרטגיה וכאלה. ויש צוות של 12 עובדות, שהן בעצם מבצעות עבורנו. גם חברה חרדית, מה שאף אחד לא יודע עלינו. אני אומנם לא, אבל כל העובדות חרדיות, כחלק מפרויקט מעניין שאנחנו עושים, אנחנו באמת לוקחים חרדים ולמדים אותם כל העולמות האלה. אוטומציה AI, מייצרים כ-200 בשנה. ויש לנו גם מועדון חברים של אנשי אוטומציה, כמעט כ-2,000 חברים בשם אוטו-צ'וזדיי, ובגדול, כיף גדול ומדהים. ההתמחות שלנו, עולמות יזמות הנדל"ן, איכשהו 70% מהפעילות בחברה שלנו זה זה. אנחנו אוהבים את זה. יפה. אז בעצם, פה אפשר לספר איך נפגשנו. כולנו היום שומעים את ה-AI, ואוטומציה אולי פחות, הבן אדם הרגיל על הספה פחות מתעניין באוטומציה, אבל כן AI. וכולנו משחקים קצת עם ה-ChatGPT לאחרונה. קצת שאלות פה, קצת שאלות שם, דברים סתמיים בעיקר. אבל בסוף, ה-AI הזה הוא באמת יכול לשרת אותנו בחיי היום-יום. והמטרה של זה שאני ואתה יושבים פה עם צוות צילום מסביבנו, היא בעצם להנגיש את הדבר הזה. אני רוצה שכל מי שמתעסק בעולם הנדל"ן יבין איך הוא יכול להשתמש בדבר הזה שנקרא AI. הרי זה עולם ומלואו, ושמענו על הכלי הזה והכלי הזה וכלי אחר, ובעצם המטרה שלנו פה היא לעשות סדר, והמטרה שלך היא לשפוך אור על הכלים האלה. אבל לפני שאנחנו נכנסים לכל כלי וכלי, הייתי רוצה שתגיד לי, מה זה AI? מה זה אוטומציה? דבר איתי בכלליות, תנסה לכוון אותי לעולם הנדל"ן, כמובן, כי... כמובן, אבל בוא גם נחדד, ואחת מהמטרות שאנחנו רוצים, לפחות בפרק הזה, בהמשך בפרקים נעבור ממש על כלים ספציפיים, ופתרונות ספציפיים, ובעיות ופתרון, בעיה ופתרון, אבל היום יותר בעצם, המטרה שלנו זה להנגיש מה הם סט הכלים החדש. יש עולם חדש פה עכשיו, עולם של AI, עולם של אוטומציה, מה סט הכלים שיש עכשיו לכל אותו סמנכ"ל, מנכ"ל, שרוצה להטמיע את הדברים האלה בארגון שלו. אז פה אנחנו רוצים באמת להתמקד, וב-AI בכלליותו, בדרך כלל מדברים, כמו שאמרת, על השימוש האישי שלי. יש לי ChatGPT, יש לי Gemini, יש לי Copilot, אני בא, מדבר, משפר את עצמי. לוקח את עצמי, הופך אותי לגרסה טובה יותר. אני בעצם כותב טקסטים מהר יותר, אני יכול לייצר מיילים יותר טוב, וכל מיני דברים כאלו, סיכומי פגישות, הצעות מחיר, אבל
אנחנו גם רוצים לדבר ולהכניס את העולם של אוטומציה עם AI, שאומר שיש AI שעובד ממש במקביל אליך. מה זה אומר לי במילים פשוטות? זה אומר שאני צריך פחות עובדים מחר בבוקר? או שאני יודע להוציא מהעובדים שלי טוב יותר? או שאני יודע לבקר את העובדים שלי טוב יותר? או גם את עצמי אגב, כן? האם אני עומד ביעדים? האם הכתבתי, הדברים שהכתבתי קורים בפועל? בעצם יש את מי שבודק, את הבודקים גם, נכון? נכון, זה כל העונה. טוב, אתה קצת מרמי, כי אתה מכיר את התחום ואתה כבר מקצוען בו בעצמך, אז אתה בעצם נגשת בצורה קצת לא הוגנת. טיזרים, קצת טיזרים להמשך. נעשה את זה ממש שלב אחרי שלב, אז באמת צריך לדעת להבין איפה אתה יכול להשתמש בזה, ואיפה זה יכול לקדם אותך, אבל הפואנט העיקרית מאחורי כל העולמות האלה, זה שפעם אנחנו היינו יושבים ומתכננים תוכניות, אם זה מתי איש המחירות שלי יחזור לכל אחד מהלקוחות לפי לוחות זמנים, יום אחרי הפגישה ויומיים, ו3 פעמים ביום למשך 10 ימים, כדי לתפוס את הליד בהתחלה, ולא תמיד זה מתבצע, כי היינו תלויים בעוד גורם נוסף, איש מחירות, שמה הוא עושה או לא עושה. נכון. והיום, עולם האוטומציה ועולם ה-AI, יכול לגרום להחלטות שלנו, לאסטרטגיה שבנינו מההתחלה, להתבצע. אנחנו פשוט שולטים בביצוע בפועל, ולא רק בהחלטות למה אנחנו רוצים שיתבצע. נותן לו הרבה מאוד שקט, זאת אומרת, אני יכול ממש לבקר את עצמי, לבקר את המערכות, ולהבין באמת, אם מה שתכננתי באמת קורה, ואיפה הוא עומד. אני חייב להגיד לך, אבל משהו. אתה יודע, שאתה מדבר על זה, נשמע, אוקיי, וואו, אני רוצה שמישהו יבדוק את זה. אוקיי, אני אשמח שמישהו יסתכל על זה. אבל אני לא איש טכנולוגי. אני לא יודע עכשיו לעשות בוטים ודברים ועניינים. איך זה פוגש אותי? אז קודם כל צריך להבין מה האתגר ומה הבעיה שאנחנו רוצים לפתור, וזה מה שאנחנו הולכים לעשות בפרקים הקרובים, לעבור ממש אתגר ופתרון, אבל בכלליות. אני רוצה שגם מי שמקשיב לנו, מי שמאזין לנו, ידע גם לחשוב לבד על פתרונות נוספים, כי אנחנו הולכים לחשוב על הכל. אבל ברגע שאתה מבין מה היכולות שלך ומה שאתה יכול לבצע עם הדברים האלה, אז יבואו גם רעיונות נוספים. יש איזה משפט שאמרת לי שלמצוא פתרון זאת לא הבעיה, אני צריך את הבעיה. נכון, צריך להבין מה צריך לעשות. לעשות זה החלק הקל. באמת זה החלק הטכני, ויש הרבה מתכנתים. החוכמה הגדולה היא באמת להבין מה לעשות. כאילו, מה הבעיה ומה אנחנו רוצים לפתור, ואיך, אבל האיך הטכני הוא החלק הקל, האיך איך זה באמת מקדם אותי, זה החלק היותר קשה, ופה נכנס הניסיון, ובגלל זה גם עבודה משותפת בינינו. יש לך הרבה מאוד ניסיון, ואני נהנה לעבוד איתך, כי אתה פשוט יודע מה לעשות, וזה אחד היתרונות הגדולים. אז אתה אומר שבסוף ה-AI, הוא ישנה אותנו? הוא ישנה הרבה, אז הרבה מדברים, ובפחדים גדולים שיחליף אותנו, אני לא חושב שהוא יחליף אותנו כל כך מהר, אני חושב שהוא יחזק אותנו, יבנה אותנו, וייתן לנו באמת היכולת להגיע להרבה יותר. אני אצטרך אנשי מחירות בעוד 5 שנים? לצערי הרב, אני מאמין שלא, אבל אני מאוד מאוד נזהר עם הנושא הזה. אבל אתה יודע, מה שהולך לקרות, אני מאמין, שתוכל לעשות הרבה יותר. אז לא תצטרך 3 אנשי מחירות. תצטרך יש מחירות אחד שיוכל לעבוד כמו 3. זה מה שיקרה. עכשיו, כאנשי מחירות, להתנתק באמת ממחירה פיזית של בן אדם אמיתי עם רגשות ויכולות, יהיה לנו מאוד מאוד קשה. לא בטוח, יכול להיות שהפתרון AI ייתן את המענה, אבל לקבל את ההחלטה הזאת יהיה לנו מאוד מאוד קשה. לא, אני סתם צחקתי, כי זה, אתה יודע, זה משפט שאנחנו שומעים אותו הרבה. בקרוב לא יהיה אנשי מחירות, אתה תדבר עם רובוטים, אז אנחנו לא הולכים לשם. אנחנו כן נגדל כנפיים, אנחנו כן נהיה הרבה יותר חזקים, ונוכל לעשות הרבה יותר. אז יש שאלה שאני רוצה לשאול אותך. אני לוקח את היזם הטיפוסי, איש, אתה יודע, בן אדם עושה הכל בשביל ליזום, להקים, יכול להיות שהוא הגיע גם מהביצוע, אז יש לו גם בוץ קצת על הנעליים. הוא צריך להיות איש מחשבים כדי לדעת, להסתכל או לבקר או להשתמש ב-AI הזה, כדי לראות האם המערכת שלו עובדת כפי שביקשנו שהיא תעבוד. אז זה מה שיפה, התשובה היא פשוט לא. כל מה שהוא צריך לדעת זה להגיד מה כואב לי, מה אני רוצה שיקרה, ותן לנו לעשות את כל הדברים האלה עבורו, בסופו של דבר זה יהיה ברמה של גם רמת הבקרה העצמית שלו, הוא יוכל לדבר עם איזשהו צ'אט מסוים, ולהבין בדיוק מה יש לו, מה אין לו, או לצפות באיזה דשבורד. הכל מסוכם, הכל מנוהל, והוא צריך באמת, אנחנו מנגישים את המידע לשפה של איך שהוא רוצה לקבל את זה. אבל התפקיד שלו יהיה להגיד מה כואב, ומה הוא רוצה שיקרה, ואנחנו נדע שזה יקרה. ודוגמה קלאסית באמת זה כל מיני תהליכים של לידים, שאנחנו תמיד מפספסים לידים, ולא יכולים לחזור, וכן חוזרים, ולא זמינים, וצריך להבין באמת מה הכוחות. אז הכוחות, בוא נתחיל בעצם למנות אותם קצת. מה אתה אומר? אני חושב שזה בסדר גמור, אבל אני חושב שאם אני לוקח את כל מה שעברנו בדקות האחרונות, ומה שאנחנו מנסים להכניס לתוך תבנית מסוימת, היא ש-AI ואוטומציה באים לשפר אותנו, את התהליכים שלנו, ולהפיק יותר מהזמן שאנחנו כבר עובדים. זאת אומרת שאני השקעתי זמן וכסף בלידים מסוימים, אז ה-AI והאוטומציה, שאתה יודע להביא אליי היום, ואנחנו עושים את זה כבר ביחד, יודע להפיק לי יותר על אותו זמן ועל אותו כסף. חד משמעי, לשם אנחנו הולכים, וזאת המטרה העיקרית של AI היום. לא מחפשים כרגע להחליף, מחפשים לייצב ולהספיק יותר. זה כל הרעיונות. לוודא באמת שמה שאנחנו רוצים שיקרה, יקרה.
זה הרעיון שבעצם מוביל את הכל. אז זה היה הפרק הראשון שלנו, הקצר, ההכרה הראשונית עם חברת סלע שקד וגיא מזינסקי, ואנחנו נתראה בפרק הבא. טוב, אז השם של הפרק הבא הוא המסע לקוח, מי זיז הגבינה שלי? סתם. אנחנו רוצים לשבת ולתכנן את המסע לקוח עם הלידים, איך ליד נכנס, מתי הוא מקבל איזה מסר, מתי הדברים האלה קורים. טיפול יעיל, טיפול יעיל. במקום לתת הנחיות לאנשי מחירות, פשוט להחליט מה יקרה, והדברים פשוט יקרו בצורה אוטומטית. זה המטרה, וזה אנחנו נדבר בפרק הבא, איך לא לאבד אף ליד, איך להיות זמין מיידי לכל ליד, ואיך לתכנן, ובאמת לבצע, ורק לתכנן ולקוות שיבוצע עבורנו. יאללה, בסדר גמור. תודה על הזמן, גיא. יאללה, שיהיה רק טוב, נתפגש ממש עוד רגע. שיהיה אחלה של יום לי בינתיים.